מתי תנועת הדלדים, ה' ג' מי מגיע ראשון ומסתדר בשלטות? מאוד נוח, עמידה חופשית. אז הזוכים בקישור למדינה, הדוכן שהיה הכי קשור למדינה שלו. ו' הכהנים הדליקו בו את מנורת הזהב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ציוונו מצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. באנו בשבת קודשו באהבה וברצון את כולנו. זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקרא קודש, זכר יציאת מצרים, קיבלנו בחג.